גם הרומנית זה, אל תסתכל בקנקן, תיקח אותו. לא צבע, יעקב, צבע. עם שמח הרומני. כל מה שהם רואים לוקחים. כל מה ש... אתם יודעים, בבית כנסת, הייתם עכשיו בבית כנסת. בבית כנסת ברומניה, בבוקרשט, כתוב, התפילה בעיניים עצומות על אחריותך בלבד. ובבית ברון כתוב על המצבה, הוא לקח הכל בקלות. אבל אני אגיד לכם, למה קראוזה עשה אותי חניך תורן? אני חניך תורן, למה קראוזה עשה אותי? הוא רצה מישהו עם תרבות אירופאית, הקולטורה, שיהיה לה... אתם יודעים מה, זה לא כמו כל החוליגנים פה, מישהו שיעשה סדר. הוא אמר לי, תשמע, נטר שלח לנו כל מיני תלמידים, אתה תעשה כזה סינון האחרון, ינקו, אני סומך עליך. אמרתי, בסדר, ככה הסתובבתי פה, הסתובבתי שם, אני פוגש איזה בחור, אני רואה משהו מוזר. הבחור הולך עם איזה 3 מצלמות תלוי עליו, ואיזה טפ רקורדר ביד שלו. אני שואל אותו, סליחה, דומנה, איך קוראים לך? הוא אומר לי במקטע הארגנטינאי, קוראים לו מאוריציו. אמרתי לו, מאוריציו, מה דווקא ככה ללמוד אצלנו כזה 4 שנים, על הכיף, יהיה אהבה, יהיה זה? הוא אומר לי, לא טוב לי מקום. מקום זה לא טוב לי, חוץ מזה, מה אני צריך ללמוד 4 שנים? יש לי מצלמות, יש לי טייפ, כל מה שאתם לומדים ב4 חודשים נכנס אצלי בכל המצלמות. חוץ מזה, לא טוב לי, לא טוב לי. אמרתי אולי בהזדמנות אחרת אבוא לבקר, הוא אמר בסדר, בסדר. אני פגשתי עוד בחור אחד אחר הצהריים, קוראים אותו, אני לא יודע, מכירים אותו, אורי יגיל? אלי גיל. אלי יגיל, אלי יגיל, פגשתי אותו, אמרתי, אתה רוצה ללמוד פה? הוא אמר, תשמע, בוא אני אגיד לך את האמת. אני בכלל פרויקט. אני אוהב לעשות כל מיני פרויקטים, לנהל דברים ועניינים. אמרתי זה, הלכתי בקראוזה, אמרתי, יש פה בן אדם רוצה לנהל. קראוזה אמר, אני מכיר אותו. הוא פרויקטור על הכיף-כיפק, ובאמת אני צריך אותו, אבל מה? אלי גיל. מאחוריי. נו, טוב. הוא אמר לי, אני מכיר אותו טוב, זה בסדר, אני צריך לנהל לי פה כמה דברים, אבל תקטים אותו שלא יברח. תקטמתי אותו שלא יברח, עד היום הוא פה דרך אגב. אחר כך הלכתי בערב, פגשתי בחורה וטיילת פה, ושרה ובתנועה, וקוראים לה קורבק, דבורה גבה הייתה. לבית אלעזר. קול של זמרמיר. מה אני אגיד לכם? גם קומדיאנית משחקת, עושה קונצים, אתם יודעים, משחקת על הכיפק. בכלל לעמוד על ידה זה ממש, זה משקר היה לעמוד. כל מי שעמד על ידה היה במצב של שיכרון חושי. התרוממות. בגלל זה היא לא מקבלת תעודה. אמרנו, אם זה כל כך משקר לעבוד על ידה, אז שתעבוד ביקר. אולי קוראים לה רדבול בכלל. ביקר. זהו, אז אני ככה צריך לחזור בקראוזה בשביל לתת את השמות של כולם, מי נשאר אצלנו, ואביבה. ינקו, תכתוב על יד גבאי לבית אלעזר, כי קראוזה מכיר אותי מאלעזר. בית? אלעזר.